היום יום רביעי חב זין באדר תפשין עין ה 18 במרץ 2015. רעיון המשך מ-19 לפברואר 2015 עם מר גשרי אברהם, יליד 1926, תל אביב. מראיין משה שיקלר, צלם, דניאל דימן. מר גשרי, בוקר טוב, שלום. אנא ממך, אל תקרא לי מר. בשיחתנו הקודמת, אתה סיפרת על עליית אביך ב-1908, על עליית אמך עם משפחתה ב-1909. הם הגיעו לארץ, האבא בנווה צדק והאימא בנווה שלום. התחתנו ב-1918, ואתה יליד תל אביב, 1926. אתה סיפרת בין היתר באופן תמציתי על לימודיך בבית ספר תחכמוני ואחר כך בבית ספר בילו, לאחר סיום לימודיך בממי הפסקת את לימודיך, היית גם איזו תקופה תלמיד ישיבה, ולאחר מכן אתה עבדת כעוזר חשמלאי עזרת פרנסת המשפחה, הצטרפת לגדנה, עברת קורס מקים בשוויה על יד זיכרון, שמהמפקדים היו צבי צור לימים רמטכ"ל ורפאל ורדי לימים אלוף, מפקד הגדוד היה נחום פונדק, יצחק פונדק. כן, ואתה סיפרת על התפקיד החשאי שאתה מילאת ביותך נער, שהיית בא לדואר בתל אביב, ושם היו שתי תיבות דואר, אחת בשכנות עם השנייה של הסוכנות והבולשת. הברית ושל הבולשת הבריטית, בשיתוף עם חבר הגנה בדואר, היית בא בכל בוקר, היה מוציא לך את הדואר של הסוכנות ואת הדואר של הבולשת, היית הולך לצלם את התוכן. סליחה, בשביל לצלם היינו צריכים לפתוח את המכתבים. כן, אתה פירטת הכל, אני רק אומר בתמציתיות. על מה דיברנו, בוודאי, אתה דיברת למעלה משעתיים. הבנתי. זה לא חיזור הכל, שאני חוזר על כל מילה וכל פרט. סליחה. והיית בא בחזרה, היה מחכה לך איש הקשר מהדואר, חבר הגנה, היית מוסר לו את הדואר. אני הייתי שם בתיבת הדואר. של הבולשת. כן. וכך מילאת תפקיד של שנה וחצי. לאחר מכן אתה היית החשמלאי האחראי. לא, הייתי עוזר לחשמלאי. היית עוזר חשמלאי. במפעלי תעש, והיית יכול להיכנס לכל המפעלים, היה לך סיבוב ביטחוני, והיית גם בא למפעל תעש החשאי ביותר מתחת לאדמה, שנקרא מכון איילון ברחובות.
בערך את התקופה הזאת, אתה סיפרת כולל שאחר מכן היית נהג מסעית מטעם קופרטיב שלף, והיית נוסע בשיירות לירושלים הנצורה. אז בבקשה, מכאן ואילך, אנא ספר את המשך. אני מבקש, תודה רבה, אני מבקש לחזור קצת למכון איילון, ששם גנבנו חשמל. מה נקרא גנבנו? ואני הייתי הגנב. מה נקרא גנבנו? הועיל והקיבוץ הקטן הזה בגבעת הקיבוצים ברחובות, בצפון רחובות, הוא היה צורך כמות מסוימת של חשמל, אבל המפעל מתחת לאדמה צרך הרבה מאוד חשמל להניע את המנועים לייצור התחמושת. אז אנחנו בעזרתו של איש חברת חשמל מראשון לציון, הוא הוריד לנו את השלטר מהעמוד של הטרנספורמטור, ואז בקבלים שירדו מתחת לאדמה עד לחדר השעונים, אנחנו חפרנו בלילה אחד לעומק 1.5 מטר, והתחברנו בחיבור של T עם קבלים שהלכו למפעל למטה, והקבלים אפשר לראות אותם עד היום כשיורדים למכון איילון במדרגות הלולייניות, אפשר לראות את הקבלים עד היום שמונחים. הקבלים האלה חיברנו אותם לפני השעונים, כן, בכדי שחברת חשמל שהייתה בבעלות המנדט הבריטי, אז חיברנו אותם לפני השעונים, וככה... השעונים היו למעלה. השעונים היו למעלה בחדר חשמל, כמו בכל קיבוץ, כן. יש חדר חשמל. כן. אבל אנחנו התחברנו לפני השעונים, וככה גנבנו, גנבנו במרכאות חשמל, כדי שהאנגלים לא ירגישו בתצרוכת המוגברת של הקיבוץ הקטן, של כן. החשמל. יפה. ככה, אני כמובן להזכירכם עבדתי בעוד מפעלים של התאס, אחד היה בביצרון בקיבוץ משמרות על יד פרדס חנה, אחד היה בתל מונד. איפה היה? עוד מפעלים, נכון? כן, אחד היה בתל מונד. והשני? מכון סלע, הראשון היה משמרות, בקיבוץ משמרות ששמו, הכיסוי שלו היה ביצרון, השני היה מכון סלע בתל מונד, והנוסף היה בגבעת חיים, שם היו מייצרים בתוך באר עשויה מבניין בטון, באר המים של הקיבוץ, שם היו מייצרים את הפיקות של הכדורים שאחר כך הועברו למכון איילון להתקנה, ו... האתרים הנוספים שעבדתי בהם זה היה מכון א' בתל אביב, איפה שהיה בתחרושת לאיבוד אורות עם הצחנה של האורות שהייתה משם. כן, עבדתי בחנות, כן, עבדתי בחנות, שזה אבל החנות אני מוכרח להתעכב ולספר, סליחה. כן, בבקשה. המפעל לייצור חלקי סטנים, תת מקלע, שהיינו מייצרים, שהתאס ייצר, היה במכון שנקרא החנות, ברחוב השרון בתל אביב. פה אני מוכרח לבוא ולספר לכם שחלק מהמודיעין שלנו היה בבית הדר
שהיה מפקדה של המשטרה והבולשת הבריטית. בית הדר זה ברחוב בדרך יפו תל אביב או דרך פתח תקווה, היום זה דרך בגין. והאצ"ל החליט, ארגון האצ"ל החליט לפוצץ את בית הדר, ואז מבית ממול, מעבר לכביש, הם התחילו לחפור חפירות מתחת לכביש. מנהרה כזאת. מנהרה, אבל אני רוצה לספר לכם שההגנה ידעה על האצ"ל והאצ"ל ידעה על ההגנה. המשטרה הבולשת ידעה על האצ"ל ועל ההגנה ועל הלח"י. על דבר אחד הם לא ידעו כלום, זה על התעס. התעס הייתה מחתרת בתוך מחתרת. לא ידעו על התעס שום דבר. עכשיו, למה אני מעלה את זה? כי ההגנה ביקשה מהאצ"ל, דרשה מהאצ"ל לא לפוצץ את בית הדר, להימנע מכך, היות ובית הדר עבדו קציני משטרה יהודיים, שהם ידעו, והיה לנו מקור אינפורמציה מהבולשת על ידי הקצינים היהודיים שעבדו במשטרה. כן. וכמה שביקשנו, האצ"ל לא נענה, הוא התחיל לחפור, ואז ההגנה בכדי למנוע את הפיצוץ של בית הדר, דהיינו למנוע את אפשרות לקבל מידע מהבולשת, האצ"ל המשיך בעבודתו, ואז ההגנה שלחה שני חברים שלנו לבטל את המנהרה הזאת שהייתה מעבר לכביש. אבל מה? האצ"ל מיקש, שם מלכודת בכניסה למקום שמשם הוא התחיל את החפירות, ואז נהרג לנו חבר בשם זאב ורבר, שזיכרונו לברכה. אבל לא בזה נגמר הסיפור. אמרתי לכם שהחנות, המכון החנות של התעס, שהיה מאוד מאוד חשוב בייצור חלקי סטנים, תתי מקלע, היה ממש מרחק של 100 מטר מהמקום הזה של הפיצוץ של המנהרה. והבריטים, כשהיה הפיצוץ ונהרג החבר שלנו, התחילו לעשות חיפושים מסביב למקום הזה, ולדאבוננו הם הגיעו ומצאו את המפעל שנקרא חנות. הם מצאו שם את מכונות הכבישה, המכבשים והמחרטות וכל הכלים, ההשחרה של המתכת, כן, מה שהספיקו עוד אנשי החנות, פועלי החנות של התעס, להכניס את הכל, מה שאסור היה לראות, הכניסו את חלקי הסטנים ואת הקנים לתוך הסליק. הסליק היה עשוי מחדר של בטון בתוך החנות בקומה של המרתף למטה. ואז אנשי התעס בלילה אחד פנו למפעל מתכת מהצד השני של הקיר בטון שהיה סמוך לחנות, ועל ידי מקדחים הם פרצו בתוך הקיר של הבטון אל תוך הסליק. בכדי שהאנגלים לא ירגישו את לא ישמעו את הרעש, היה שם מוסך של מכוניות פורד. אז ביקשו אנשי ההגנה, ביקשו ממוסך פורד שיפעילו את המנועים, שיעשו רעש, שלא ישמעו את הרעש של המקדחים. וככה הצליחו לעשות חור מהשכן לסליק, וחבר עובד שלנו בשם יעקב ספקטור, שהיה רזה קטן גוף, הוא הצליח להתכנס לתוך הסליק, ובאותו לילה אחד
הוא סילק והעביר לנו את כל התוכניות, היו שם תוכניות ואת כל החלקים שהיו אסורים לפי חוקי המנדט. אני רוצה להזכיר לכם שאז פסקי הדין, במקרה שהיו תופסים מישהו עם נשק או שעוסק בנשק או פותח מכתבים, אחת דינו הייתה פסק דין מוות, כן? אבל איך אמר בן גוריון, הוא לא יודע עד היום מה היה יותר חשוב, המוביל הארצי או, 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 או דברים אחרים בזה, או מפעלי הטס על הגבורה והאומץ לב של עובדי הטס. אוקיי, אז סיפרתי לכם את הגניבה של החשמל. תוך כדי עבודה בטס, אני סיפרתי לכם שאף אחד במשפחה שלי לא ידע מזה, לא אחים שלי, לא אחותי ולא הוריי, וודאי שלא, גם לא החברים שלי, אף לא אחד. הכיסוי שלנו, שלי, היה עובד סולל בונה. היה לכרטיס עבודה של סולל בונה, וכל חודש היינו מקבלים את השכר של כמה עשרות לירות, אז היה 20-30 לירות, בתלוש של סולל בונה. זה היה הכיסוי שלנו. לימים הכרתי את חברתי ברכה לבית מוגילביץ', והכרנו כחברים, חבר וחברה, כשנה שלמה, ואז כשהחלטנו להתחתן, היא הייתה בת יחידה, אבא שלה ואימא שלה, שהייתה בת יחידה, שאלו בכל זאת אותי ביידיש, אני הרבה לא הבנתי בזה, אוקיי, ווסמח דה אינגל. מה עושה הבחור? ואז הלכתי וסיפרתי, כן? שמה? שאני עובד... סולל בונה. סולל בונה, אבל אחר כך גם סיפרתי שאני עובד בדברים קצת אסורים. ואז הוא נבעל, ציוני גדול הוא לא היה, כן? אתה מתכוון לאבא שלה, של החברה. אני מתכוון לאבא שלה, ודאי אצלי בבית בכלל לא ידעו. ואז יצאתי לקראת החתונה, יצאתי מהטס ועברתי לעבוד נהייתי חבר בקואופרטיב שלב. ואתה התחתנת באיזה שנה? ב-47, בנובמבר 47, ב-11-11-47. דרך אגב, 11-11-47 זה יום שביתת הנשק למלחמת העולם הראשונה. אבל יש כן. באותו חודש עוד אירוע גדול מאוד. בנובמבר? חפתת בנובמבר. זה ב... או, סליחה, אני מדבר ב-11-11-1948 זה היה... התחתנת מתי? ב-11-11-47. נו זהו, כן. אז ב-47. כן. האירוע הגדול הזה באום היה בכ"ט בנובמבר, נכון. 47. אכן כך. אז איפה היית באותו יום? מה אתה זוכר מאותו יום? אני הייתי, קודם כל התחתנתי במלון ריץ. כן. שהוא לימים הפך להיות מפקדת הפלמ"ח. המלון ריץ היה ברחוב הירקון, לא רחוק מהבית האדום. הבית האדום היה מועצת פועלי תל אביב, הוא שימש כמפקדה ראשית של ההגנה, ששם בן גוריון ניהל את מלחמת העצמאות משם. סליחה. בבקשה, בבקשה. אתה לא צריך לבקש סליחה, זה בסדר גמור ככה. אז
כשעברתי לעבוד בשלב, או יותר נכון, לפני זה הייתי צריך לעבור את משרד, ללמוד לנהוג, כי אני לא ידעתי לנהוג. ואז הלכתי לבית ספר למורה לנהיגה, שהכין אותי לטסט, ואז משרד הרישוי של המנדט הבריטי היה ברחוב סלמה, אבל בדיוק יום לפני שהייתי צריך לעבור את הטסט ברחוב סלמה, האנשי הלח"י פיצצו את משרד הרישוי ברחוב סלמה. ואז הבריטים קבעו לי תור אחר ושלחו אותי לעשות טסט בשכם. בשכם, זה שם הערים וגבעות, מי שמכיר את העיר, ואני עם הטרנטה שעשיתי טסט, כמובן שלא עברתי, כמעט ששברתי את תיבת ההילוכים, כן? ולא עברתי את הטסט. ואז מורה לנהיגה קבע לי מועד עוד חודש אחר לעבור את הטסט, ואז המורה לנהיגה אמר לי, תן לי 5 פאונדס, 5 לירות בריטיות, שאז היה הרבה כסף. ועד היום אני לא יודע אם הוא לא לקח חצי לעצמו וחצי נתן לסמל הבריטי, והסמל הבריטי לקח אותי לעשות טסט 50 מטר ואמר לי תחזור, וכתב לי שאני כשיר. כשיר לנהיגה. ככה שאני אפילו לטסט לא עברתי. אבל לימים כבר הייתי גם נהג של סמי טריילרים ושל מובילי טנקים. כן. אז אתה עזבת את מקום שהיית רגיל בטס, משום שבגלל האף של אשתך. אכן כך. כן, רצית להיות ילד טוב, נכון? כן. מה? אכן, רציתי להתחתן עם כלתי, עם ברכה. כן, לא, אני אומר, היית ילד טוב. כן. אשתי, ברכה, אני נשוי איתה כיום, זה 68 שנים, לדאבוני היא בבית חולים, ואני הולך לבקר אותה 4 פעמים בשבוע, היא בבית חולים באופן קבוע ובצורה לא כל כך נעימה, אבל אני הולך לבקר אותה, זה 68 שנים לא הולכים ברגל לנשואים. כן. ואני עבדתי בקואופרטיב שלב, ועבדתי תוך כדי עבודתי בשלב, אני רותקתי, כל חברי שלב רותקו ריתוק משקי, ככה קראו לזה אז במלחמת העצמאות. ההגנה ריתקה אותנו משקית, ומפני שהיא הייתה צריכה אותנו, לא היה חיל הובלה. היא הייתה צריכה אותנו לכל מיני פעולות הובלה, שביניהם נסענו, היינו נוסעים לשיירות לירושלים הנצורה. כולכם ודאי מכירים את הגרוטאות שמונחות בצדי על הדרך, השריוניות, שחלק מהם נפגע על ידי הפורעים הערבים שתקפו אותנו בדרך לירושלים. אני רציתי רק לחזור, שדיברנו בקשר לחתונתך, אז אני הזכרתי את חפטט בנובמבר. אתה זוכר את היום הזה? כן, אבל אני לא הייתי כבר בבית, כי הייתי... איפה היית אז? במחסנים של... מחסני הנדסה של ההגנה בג'ליל, מה שהיום כן. נקרא גלילות, ומשם היינו לוקחים חומרי הנדסה, מוקשים ו...
חוטי טייל, והייתי באותו זמן הייתי בכפר על יד קיבוץ נחשון, איך פרח לי השם. כן, לא משנה. אז אתה לא היית, אבל הייתם ערים לגודל השעה, לגודל היום ודאי, של חטט בנובמבר. רוצה לומר לכם, כן, רוצה לספר לכם שאני יודע גם מחברים שלי בהגנה וגם ממני, אנחנו אף פעם לא פחדנו, לא היה פחד, אנחנו ידענו שיש פסקי דין מוות למי שנושא בנשק או עוסק בנשק, אבל המקום, הדבר הזה בכלל לא היה, לא עלה על דעתנו. אתה רוצה לומר שזה לא היה, לא היה מכשול להמשיך למילוי תפקידנו. כן, למילוי תפקידנו. בעבודה החשאית החשובה. כן, וגם בשיירות ירושלים, שזה היה עוד בזמן המנדט, התחלנו הרי לעשות את זה. היינו, אני בעבודתי בשלב, היינו גם עובדים מתוך נמל תל אביב, ולנמל תל אביב היו מגיעות, הגיעו בחשאי אוניות שהגיעו עם אלפי רובים מצ'כיה, ואפילו תותחים שנקראו נפוליון צ'יקים, ואפילו צצות ומרגמות, הם הגיעו רובם ככולם מצ'כיה וגם מאירופה, ואנחנו כארגון בשלב היינו מסיעים, מובילים את זה בתוך הגזים שעובדי הנמל שיתפו פעולה איתנו, ידעו מה שיש, וזה, ונמל כך נמל תל אביב עמד גם כן בשירות ההגנה בימים האלה. אתה מתכוון עוד לפני קום המדינה. לפני קום המדינה, בזמן השלטון. כן, אבל אתה היית בנוסע בשיירות לירושלים גם... לפני קום המדינה. וגם אחרי, עם הקמת המדינה. כן. שירושלים הייתה נצורה. אכן כך. ובכן, כן, ודאי. אבל פעולת נחשון, למשל, מבצע נחשון, היה לפני הקמת המדינה. כן. וכך המשכתי לעבוד בשלב. היינו מובילים, קואופרטיב שלב, היינו מובילים חומרי ציוד והספקה ונשק ותחמושת לכוחות ההגנה בהתחלה, ואחר כך ב-31 למאי ההגנה הפכה להיות, על פי פקודת היום להקמת צה"ל, בן גוריון הוציא פקודת יום להקמת צה"ל, שצה"ל התבסס, צבא ההגנה להתבסס, ישראל התבסס על 12 חטיבות של ההגנה. אני אשתדל למנות לכם את החטיבות שעל בסיס שלהם קם צה"ל. החטיבה הראשונה זה גבעתי, של אז אני מדבר, חטיבת גולני, חטיבת עציוני, חטיבת קרייתי, חטיבת כרמלי, חטיבת עודד, חטיבה 7, חטיבה 8, ושלושת חטיבות הפלמ"ח, חטיבת הנגב, חטיבת הראל וחטיבת יפתח. 12 חטיבות האלה הם שימשו הבסיס להקמת צה"ל. וגם הסמל של ההגנה, תן לי בבקשה את הסמל. זה? כן.
כפי שידוע לכם, זה סמל ההגנה שזה גם משמש לסיכת ממם למי ש... מי שגומר קורס קצינים, אבל לידיעתכם, הסיכת ממם הזאת חולקה 4 שנים לפני שקמה המדינה לקורסי ממם בג'וארה של ההגנה. ולאחר מכן הסמל הזה, אם אתם כולכם יודעים ואם תראו, משמש כרקע לכל סמלי צה"ל. כן, כל סמלי צה"ל, כל החילות וכל החטיבות, החרב וענף הזית. החרב וענף הזית, יש אומרים שמי ש... שזה ייצב אותו, היה על בסיס פסוק מספר נחמיה, באחת ידו עושה המלאכה והשנייה מחזקת השלח. המלאכה זה ענף הזית והשלח, כן. שלח זה חרב בעברית. תודה. ב-1952 הצבא כבר היה וביטל לנו את הריתוק משקי, ואז התגייסנו, כל חברי שלב, רק אז התגייסנו לצבא ב-1952. אני הייתי, את השירות שלי הייתי במפקדת פיקוד הדרכה צבאית, כן. כאחראי על כקצין בתובלה של מפקדת פיקוד הדרכה צבאית. כן, אבל במשך אותה שנים, 48 נגיד, כן. לאחר מלחמת... להכרזת המדינה, עד 52 היית... בריתוק משקי. בריתוק משקי, כלומר הייתם מגויסים בשביל. לכל מיני הובלות של ציוד, נכון, נשק, ולכל מיני מקומות. חיל הובלה לצה"ל עוד לא היו חיל הובלה. כן, אז אתם נסעתם... עם שיירות לירושלים, עם אספקה. זה מלחמת העצמאות, אבל המשכנו גם אחרי זה. כן. סליחה, אני רוצה להזכיר לכם, למשל, שנסענו גם, אם מישהו יודע מה זה גשר הדלום. גשר הדלום זה גשר רכבת שנמצא מדרום לאשדוד, קיים שם עד היום. והוא נקרא גשר הדלום כי המצרים במלחמת העצמאות הצליחו להגיע בהתקפות שלהם עד שמה, עד גשר הדלום. מי שעצר אותם זה גדוד 53 וגדוד 54 מחטיבות גבעתי, בעיקר 54. ואני הייתי נוסע לשם לספק לבאר טוביה ולכפר ורבוק שהיו בקו החזית לספק ציוד, חימוש וחומרי לחימה לחזית בחטיבות גבעתי ולגדודים. אנחנו לא פעם, המקום היה על יד באר טוביה ועל יד כפר ורבוק היה שדה תעופה בריטי שנקרא בית דרס, ולימים השדה תעופה הזה הוא היום נקרא חצור של חיל האוויר, ככה שהבסיס חיל האוויר חצור הוא מיסודו שדה תעופה של הבריטים. אנחנו כשהיינו מגיעים לשדה התעופה היינו חוטפים הפגזות במכוניות שלנו מהתותחים של מצרי. הצבא הבריטי, צבא מצרי.
כן. אז אתם שירתתם למעשה כחיל ההובלה של צה"ל. אכן כך. עד 1952, מתי שגויסתם לצבא. אנחנו התגייסנו לצבא, אבל הצבא לאט לאט התחיל לרכוש משאיות. כן, אבל אנחנו... ושהתגייסת לצבא, אז היית גם כנהג משאית. היית, לא, לא, בצבא הייתי מפקד התחבורה, כסמל, כרב סמל. קצין התחבורה זה היה נקרא. קצין התחבורה של פיקוד הדרכה צבאית ביפו. כן. זה איפה שהיום שיכון אנדרומדה, מי שמכיר שם. שם בית יצחק קיים עד היום. כמה שנים היית בצה"ל? שנתיים וחודשיים. אז השתחררת, ב-54. 54, נכון. כבר היית כבר נשוי, איזה שבע שנים. ונולד לי כבר ילד. כן. נאבוני הוא נפטר. בן בשם דורון. מתי, מה קרה? לפני 8 שנים. ממחלה? כן, התקף לב. מדום לב. טוב, אלה הם החיים. צר לי מאוד. שמו היה? דורון. דורון. והוא נולד בשנת? 49. 49. כמה ילדים נוספים יש לך? יש לי עוד בת אחת. שמה? שתהיה בריאה. מלי. מלי. שנולדה 4 שנים אחרי דורון. ויש לי אותה בת יחידה היום. כן. בארץ, כן? כן, אבל תודה לאל, יש לי גם נכדים. כן. שני נכדים מהבן שלי, ונכד ונכדה מהבת. ומהם יש לי גם נינים שיהיו בריאים. 6 נינות ו2 נינים. שיהיה לך רוב נחת. תודה רבה לך. ומקור האושר שלנו היום. כן. שלי, ואני גם מביא אותם לפעמים לביקור, את הנינים אל אשתי בבית חולים. כשהשתחררתי מהצבא, עברתי כמובן למילואים. כן, ברור. ובמילואים הציבו אותי שוב פעם בחיל הובלה. אז כבר היה דבר שנקרא מרכז הובלה, שהבסיס שלו היה עוד ברחוב ז'בוטינסקי, פינת רחוב נמיר היום, ואחרי זה בסיס ההובלה עבר לקריית שאול. כן. כן, אבל גם היום שם הוא איננו, כי אחרי זה הוא עבר למחנה בן עמי בבית נבלה. כן. בית נבלה ישנו היום מרכז ההובלה. נכון. אבל זה לא סוד, כולם יודעים מהדבר הזה. כן. אדם על הנהגים. ואז, איפה עבדת? הכל הזמן בשלב? הייתי בשלב, אבל בשלב... סליחה, אני קודם כל... ב-58, כשהייתי בתוך שלב במילואים, שלחו אותי לקורס קצינים. ועברתי קורס קצינים, ולאחר מכן התמניתי קצין, כמפקד מחלקה בפלוגת הובלה. בתור קצין. בתור קצין. אבל זה הכל במילואים. כן, כן. כשהייתי בשלב, מילאתי תפקידים מאוד מאוד נכבדים. לא הייתי, הייתי זמן קצר מאוד נהג, אבל אחר מכן הייתי מנהל של מחלקת סלילת כבישים, ואני הייתי מנהל עבודה של 17 קילומטר של כביש בדרך לאילת, אבל לא של היום, אלא של אז, ממעלה,
ממעלה הקרבים. 17 קילומטר הייתי מנהל עבודה שם במקום, כשאז היינו נהנים עוד לראות בבוקר את האיילים ואת הצבעים שקמים בבוקר לראות, לראות בעין. לאחר מכן הייתי מנהל עבודה של סלילת הכביש לערד. ערד הוקמה ב-62, והייתי מנהל עבודה לסלילת הכביש, והערד בעצמה לא הייתה, היו שם רק כמה צריפים בודדים של מנהלת ערד, ואת מי אני פוגש שמה כמנהל החבל, לא פחות ולא יותר מאשר את יצחק פונדק, שהיה מפקדי בהגנה. יצחק פונדק, דרך אגב, במלחמת העצמאות, היה מפקד גדוד 53 בחטיבת גבעתי. לימים הוא גם היה קצין שריון ראשי, והיה מפקד הנחל ועוד ועוד. ואני פוגש את יצחק פונדק בערד, וככה סללנו את הכביש עבור חברת מחלקת עבודות ציבוריות. ואז יום אחד בא אליי מהנדס העיר באר שבע, שתחת פיקודו הנהלתו עבדנו בשלב לסלילת הכביש. הוא בא ולקח אותי עם הג'יפ לכיוון באר שבע, ואחרי זה לכיוון דימונה, ועוד כ-3-4 קילומטר מדימונה דרומה, הוא עוצר באמצע הכביש, שמימיננו רק חולות, חול וחול וחול, ואז הוא אומר לי, אתה רואה, כשתגמור את הכביש בערד, ולא עד הסוף, אלא רק את התשתית של חומרי נחל, ואני נחל, אני רוצה ממך שתבוא עם הטרקטורים, עם המסעיות, ותסלול פה כביש מפה, מדרום לדימונה, שם על הגבעי, אתה רואה, יש שם צריפון קטן. ידוע מה שיהיה. שאלתי אותו, מה זה, מה יש שם? אז הוא אומר לי, שם יש תחנה מטאורולוגית. ומי כמוכם יודע שבהמשך, והכביש הזה היה כביש גישה לכור האטומי שמדרום לדימונה. אבל אני כמובן לא ידעתי ממנו מזה, ידעתי רק לסלול את הכביש, אבל פרטים לא ידעתי יותר מזה. ככה שהייתי גם מנהל של הכביש לכור. אחד התפקידים האחרונים שהיו לי בשלב היה תפקיד שאני מאוד מאוד אהבתי לשמש בו. היה באותו זמן מדינת ישראל בעזרת חברת מקורות חפרה תעלות של המוביל הארצי להעברת מים מהכנרת לראש העין. וכידוע לכם, המוביל הארצי מתחיל עם מפעל של משאבות מים חזקות גדולות מאוד בצפון הכנרת. הם מעלים את המים מעל נחל עמוד לגובה של 400 מטר, ומשם המים יורדים בתעלה עד לאגם אשכול, מאגר אשכול. ואת כל החומרי בניין של הבטונים ושל הקורקר של החצץ, אני הייתי מנהל עבודה של מטעם שלב של
מוביל הארצי. פה אתם רואים אותי ליד צינורות הענק שהיו בקוטר של 2.20 מטר, שאפילו ג'יפ יכול היה לעבור בהם. אלה צינורות הענק של המוביל הארצי. כל קטע מהצינורות האלה שהיו מיוצרים באשקלון במפעל יובל גד, כל קטע מהצינורות האלה שקל קרוב ל-30 טון. וככה הניחו את הצינורות מחברת מקורות. אני הייתי מנהל עבודה להספקת חומרי הבניין. לידי אתם גם רואים משאית של קואופרטיב שלב. כן. האם עד מתי עבדת בשלב? יפה, עד 62. כן. 1962 עזבתי את קואופרטיב שלב והפכתי להיות קבלן רשום של כבישים ועבודות פיתוח. בתור עצמאי. הניסיון שלי שרכשתי בקואופרטיב שלב לסלול כבישים, כן, נתן לי את האפשרות להפך לקבלן עצמאי, וככה סללתי פה ושם כבישים ברחבי המדינה. המדינה. גם בהמשך גם למוצבים בערבה, מוצבים של צה"ל בערבה, כקבלן פרטי. ב-1956, לפני שהייתי בקורס קצינים, אני השתתפתי כמובן מלחמת קדש. כן. ומלחמת מבצע סיני, שאז הייתי כבר שוב פעם אחראי על אספקה מטעם תובלה, מטעם חיל אספקה, אז כבר היה בצה"ל חיל שנקרא חיל אספקה, ואני מטעמו הייתי מפקד בחלוקת העברת ציוד לסיני לכוחות צה"ל. אנחנו נחזור שהיית כבר בעל חברה לסלילת כבישים ועשית עבודות שונות ברחבי המדינה. כן. אחר כך אני כמובן שבשנת 67, אני כל הזמן הייתי במילואים ביחידת תובלה והיינו מדי שנה לפחות פעמיים, שלוש, נקראים למילואים. אנשי התובלה היו הולכים למילואים הרבה מאוד יותר מכל חיל קרבי אחר, היות והיו זקוקים לנו. כשהיו מגייסים יחידות קרביות, אז היו צריכים גם תובלה כמובן. ואנחנו היינו מסיעים אותם, גם את הכוחות הלוחמים וגם לכל מיני פעולות תגמול שהיו. עד שהגיע היום של מלחמת ששת הימים, ואנחנו גויסנו כמובן כמו כלל צה"ל, כמו כלל המילואים של צה"ל, והייתי בפלוגת הובלה שמיד למחרת כיבוש ירושלים על ידי הצנחנים בגבעת התחמושת, נשלחתי מטעם פלוגת ההובלה, נשלחתי כממם הובלה לירושלים, לבית ספר לשוטרים בשייח' ג'ראח. שם הייתי עם מחלקת ההובלה ועסקנו באיסוף שלל ותחמושת של הכוחות הירדניים.
כמובן שלמחרת לא יכולתי להתאפק, ולאחר סידור העבודה של הרכב, הלכתי כמובן, רצתי יותר נכון, עם שני חיילים שלי לכיוון הכותל המערבי, והספקתי עוד לראות אותו לפני הריסת כל הבתים הערביים שהיו מסביבו. כן, אחרי זה היה, המשכת כקבלן פרטי, המשכתי אחרי מלחמת השחרור, מלחמת ששת הימים. לא, אחרי זה כבר מלחמת יום כיפור. לא, עכשיו אני מגיע ליום כיפור, אבל אני אזכיר לכם שבין ששת הימים למלחמת יום כיפור היו הרבה מאוד פעולות תגמול. ולכל הפעולות תגמול האלה היינו שותפים בתובלה, כפי שהספרתי לכם, כי התובלה בצה"ל הייתה מבוססת על גיוס רכב מילואים. הצה"ל עוד לא היה רכב משלו בלבד, אלא היה מבוסס הן להובלת ציוד והן להובלת טנקים של מובילי טרקטורים ששימשו למובילי טנקים. ומלחמת יום כיפור, יחד עם כל צה"ל, אנחנו עוברנו לרפידים בסיני, ומרפידים עברנו מעבר לתעלה, עם המעבר של הצנחנים והכוחות של צה"ל מעבר לתעלה, תעלת סואץ, והתיישבנו בשדה התעופה פאיד, ושם התמקמנו בשדה התעופה, ואני שירתתי אז בדיוק 6 חודשים ביום. במילואים. השתחררתי כעבור 6 חודשים ביום, וחזרתי לעבודה שלך. לעבודה שלי. בשנת 50 אנחנו כבר... בשנת 75, לאחר שהשתחררתי מלחמת יום הכיפורים, אני קיבלתי עלה בדרגה ועוליתי בהתחלה לסרן, ואחרי זה עוליתי לדרגת רב סרן, והייתי מפקד פעולה מורחבת, פלוגה, מפקד פלוגה מורחבת של 300 חיילים ונהגים בחיל הובלה. בפלוגה הזאת הגעתי שוב פעם לפעולות תגמול, פעלתי, ואחרי זה הגעתי והתגייסתי שוב פעם למילואים עם כל הפלוגה למלחמת לבנון הראשונה, מלחמת שלום הגליל, והייתי אחראי כמפקד התובלה בחזית המערבית של לבנון עד ביירות ועד בכלל. כשהשתחררתי ממלחמת לבנון, השתחררתי במילואים בגיל 57, כן? אז היו אמורים להתגייס, להיות בשירות מילואים עד גיל 55, אבל אז נתבקשתי לשרת עוד שנתיים במילואים. כמובן שאני, לאור החינוך שקיבלתי מילדותי, הסכמתי לעוד שנתיים, ובגיל 57 השתחררתי ממילואים. ממילואים בצה"ל, בדרגת רב סרן. אבל כדרכי, אני לא יכולתי לשבת בנחת. וכעבור כמה שנים אני התגייסתי שוב, אבל הפעם לארגון חברי ההגנה, ארגון ותיקי ההגנה בתל אביב. כן.
כן. אמנון ענבר. לא, אמנון ענבר זה רחוק. סליחה. ואז התגייסתי לארגון ותיקי ההגנה. ואת מי, את מי אני הצעתי, הייתי פעיל בארגון ותיקי ההגנה בתל אביב, ואת מי הצעתי ליושב ראש שלנו? את יצחק פונדק. יצחק פונדק, אלוף, אלוף היום, שהיה תת אלוף, רק לאחרונה הוא קיבל אלוף, הוא בא והסכים לנאות להיות יושב ראש של הסניף. ארגון חברי ההגנה. ארגון חברי ההגנה בתל אביב. הוא גם היה חבר הנשיאות הארצית, כשהנשיא הארצי של ההגנה היה עוזי נרקיס, זיכרונו לברכה. עלה בדעתי רעיון שרכשתי אותו בחוץ לארץ, שראיתי שבווינה, הייתי בווינה בטיול, ראיתי פתאום שלט של בטהובן, על בטהובן, שפה בטהובן חיבר את הסימפוניה השביעית. עלה באותו רגע לי רעיון, רגע אחד, למה לא לתעד את ארגון ההגנה, את הפעולות שלו בתל אביב. כשחזרתי לתל אביב, אני לא המצאתי את השילוט, כי השילוט היה בהרבה מקומות גם לפניי, אבל אז הצעתי ליצחק פונדק ולעוזי נרקיס, ליצחק פונדק ייבדל חיים ארוכים, ועוזי נרקיס זיכרונו לברכה, והצעתי להם לבוא ולתעד את כל האתרים בהם פעלה ההגנה במחוז תל אביב. אני הייתי רק במחוז תל אביב. ובעזרתם הם פתחו לי את הדלת לראש העיר לשעבר שלמה צ'יץ' להט, זיכרונו לברכה, והוא בעצמו שהיה חבר בהגנה ומפקד בכיר, לאחר מכן גם אלוף בצה"ל, נאות מיד וקיבל את הצעתי ואמר לי, תגיש לי רשימה של האתרים בהם פעלה ההגנה בתל אביב. הגש לו 200 מקומות. את המקומות האלה של האתרים אני נעזרתי להגיש את הרשימה, כי אני לא היסטוריון, אבל נעזרתי באנשים חשובים כמו מאיר פעיל, כמו גרשון ריבלין, כמו האלוף יוסף רוחל, יוסף אבידר, ועוד היסטוריונים, וחברים שלי מהטס כמובן, ומפקדים טייסים בחיל האוויר. אני מהם דליתי את כל האינפורמציה על האתרים בהם בתל אביב פעלו, והגעתי לצ'יץ' עם ה-200 מקומות האלה, ואז הוא עבר עליהם ואישר לי, אמר לי ש-200 הוא לא יוכל, אבל אישר לי 75 אתרים. את 75 אתרים שמתעדים את המקומות בהם פעל ארגון ההגנה בתל אביב. את האתר ה-76 שמתי, פעלתי, לא יכולתי לוותר, שמתי בבן שמן. בן שמן אז, במלחמת העצמאות, הייתה תף פי החזית בתל אביב. והיא הייתה נצורה, ושם הצבתי את השלט ה-76. את השלטים בתל אביב, שצ'יץ' הסכים להציב אותם, חילקתי אותם לשישה מדורים. חילקתי אותם לשישה מדורים, למדורי פעולה, כמו תלם שמיר בועז, פעילות שהייתה, שהיה
בדיעבד כל ישראל אחר כך, היה תחנת השידור של ההגנה בשם תלם של שמיר בועז, ואני הצבתי את השלט בשדרות נורדו וברחוב בן יהודה, שני מקומות היו. אחר כך חלוקת אתרי האירועים, באירוע, אחד מהאירועים היה התקפה בסרונה, ששם נפלו הארבעה. מי שיודע, יש היום רחוב ארבעה, אבל לא כולם יודעים מי היו ארבעה שנפלו בהתקפה של אנשי הפלמ"ח והחיש על מפקדת המשטרה הבריטית בסרונה. אחרי זה אני גם הצבתי שלטים איפה שהיו מפקדות. כן. אחת המפקדות הכי ידועות זה היה הבית האדום. הבית האדום שימש כמפקדה של בן גוריון במלחמת העצמאות. היום במקום הזה יש שם מלון שרטון, שאתם יודעים. ככה ידוע את ה-76... לא, אבל חשוב לי שתדעו, כי האנשים הולכים ברחוב ורואים את זה, לטעס. כמובן שגם כן הצבתי שלטים לחיל האוויר. קחו למשל את שדה דוב, זה אחד מהאתרים שהצבתי שם תיעוד, והצבנו תיעוד למקלות. מקל זה ראשי תיבות של מקום לימוד. רוב בתי הספר בתל אביב שימשו למקומות לימוד בערבים לאנשי ההגנה. בהמשך, בתפקידי בהגנה, לא בהגנה אלא בארגון ותיקי ההגנה, אני החלטתי, הצעתי וקיבלו לקיים כל שנה בכ"ט בנובמבר, שזה יום ההצהרה של באו"ם על חלוקת ארץ ישראל, אבל בשבילנו, חברי ההגנה, זה יום תחילת מלחמת העצמאות. כי למחרת ההצבעה באו"ם התחילה מלחמת העצמאות. ואז בשביל לתעד את היום הזה, כל שנה עד היום, מזה 30 שנה, אני פועל ומקיים כנס שנתי, ובעזרת עיריית תל אביב, פעם זה היה בעזרת צ'יץ', אחרי זה בעזרת ראש העיר רוני מילו, אחרי זה בעזרת רון חולדאי, וככה אני מקיים מדי שנה בכ"ט בנובמבר כנס שנתי של חברי הגנה. הכנס מתקיים כל שנה בסימן של אחד מהחילות בצה"ל. כל החילות בצה"ל, אם אתם זוכרים, התחילו בהגנה. זוכרים את הסמל של ההגנה שנמצא על כל הקומטות של הסמלים של צה"ל. אנחנו קיימנו כנסים בזמן של חיל האוויר, חיל הנדסה, חיל רפואה. כל החילות בצה"ל, חיל שריון, לא, שריון לא היו לנו, היו לנו סנדוויצ'ים. השריוניות שאתם מכירים, שהגרוטאות מונחים בשער הגיא. זהו, כן. דבר האחרון שאני עוד עושה, וזה מה שאני עושה כיום, זה ביום הזיכרון, יום לפני מלחמת, יום לפני יום העצמאות, אנחנו מקיימים יום הזיכרון, אנחנו חברי הגנה בתל אביב, מקיימים את יום הזיכרון בבית העלמין ברחוב טרומפלדור בתל אביב, ששם ישנו קבר אחים גדול של אלה שנרצחו בפרעות 29 ו... 36. 21, 29 ו-39. 36, 39 מאורעות. כן. יפה מאוד. תודה רבה לכם. תראה, שמענו את סיפורך מהילדות. תודה. בתל אביב ועד היום. אתה סיפרת
על פעילותך המחתרתית והדרך ארוכה של עשרות שנים כקצין בצה"ל, על פעילותך עם חברי הגנה, זה סיפור של מתן. אתה נתת הרבה דברים, תרמת למדינה, לציבור. אומרים שלתת זה גם לקבל. אז מה אתה קיבלת? אני קיבלתי את הנאמנות שלי ולא לאבד תקווה עד... וקיבלת הרבה הערכה גדולה, נכון? אכן כך, ואני ממשיך לחייך. נמשיך לחייך עד... אני רק מבקש, אני משהו שכחתי לספר שזה חשוב להיסטוריה. את התיעוד של ה-75 אתרים, שנה וחצי אחרינו באו גם אנשי האצ"ל והלח"י וביקשו מצ'יץ' לתעד גם את האתרים שלהם, והוא אמנם נענה להם והוא תעד להם גם כן כמה עשרות אתרים. ככה שברחבי העיר תל אביב אתם תמצאו תיעוד אתרים, אנדרטאות ושלטים, גם של ההגנה, גם של האצ"ל, גם של הלח"י, שהיום דרך אגב יש סולחה. יש סולחה בין הזה, אנחנו מזמינים את אנשי האצ"ל והלח"י לכנסים שלנו השנתיים. יפה. תוספת חשובה. בהחלט. אני רציתי לשאול אותך, מה היה מכל השנים האלה שאתה תרמת, היום הכי המאושר שלך? כמובן שזה יום הנשואים והולדת הילדים שלי, אבל, ופה אני רוצה לספר לכם על הנכדים שלי, הבן שלי זיכרונו לברכה שרת בצה"ל בחיל האוויר כבקר, היה בקורס טייס, אבל כנפל מקורס טייס הוא עבר להיות בבקרה בחיל האוויר והשתתף גם במלחמת יום הכיפורים, והוא השתתף בהפלה של מטוסים כשרון חולדאי ראש העיר של היום בתל אביב היה הטייס הקרבי והבן שלי היה הבקר שלו בהפלה של המטוסים המצריים. אבל אני רוצה לספר לכם על שלושה נכדים ונכדה. הנכד הבכור שלי התגייס לגולני. התגייס לגולני, הוא כל הזמן אמר, אני רוצה רק קרבי, קרבי, קרבי. אמרנו לו, מה, גולני לא יברח, אבל הוא יתגייס לגולני. הנכד השני, אורי, התחתן, הנכד הראשון קראו לו ניר, השני קראו לו אורי, והוא יתגייס לא פחות מאשר יחידה סודית, שאתם מכירים אותה, שהיא לא רחוקה מיחידת סיירת מטכ"ל, זה יחידת מגלן. הוא גם כן ערך כמה פעולות, שגם אני לא יודע אותן. והנכד השלישי, הקטן, גיא, רצה להתגייס, שאמר להתגייס, אמר, אני רוצה להתגייס לדובדבן. אמרתי לו, גיא, מספיק הבני דודים שלך הלכו ליחידות קרביות, תעזוב את זה, אל תלך. אומר לי, סבא, אתה בלבלת לי את המוח כל החיים שלך על ההגנה ועל ההגנה, ועכשיו אתה לא מרשה לי ללכת לדובדבן. ואז כמובן שהוא הלך לדובדבן ופעל כמה פעולות, כולכם יודעים, על המסתערבים. והנכדה שלי, שתהיה בריאה, היא שירתה במודיעין, סגרה את המעגל
של סבא שלה. הנה יש לך הזדמנות לומר לפני המצלמה, מה אתה היית רוצה לומר לביתך ולנכדים שלך ולנינים שלך, מה היית רוצה להגיד להם? הייתי רוצה להגיד לנכדים שלי ולביתי ולנכדים שלי, לא לאבד תקווה, לקוות שיהיה טוב בארץ הזאת, ולהיות מסורים לתקווה הציונית. תודה רבה לכם. רציתי לשאול אותך, אתה יודע, אתה נסעת את הלפיד של עוד כשהיית נער בגדנה, מה היית אומר לאותם הצעירים אילו היית מוסר להם את אותו לפיד? אני מצטער להגיד לך שהשאלה שלי שלך היא קצת קשה. מה היית רוצה להגיד לנוער היום? אנא, אז תזכרו שאנחנו חברי ההגנה וגם האצ"ל והלח"י שהתגייסנו, אנחנו לא התגייסנו מתוך פקודה שיש צו גיוס. אנחנו התנדבנו. אנחנו התנדבנו והיינו מלאי מרץ ותעוזה לקיים את וללחום למען הקמת מדינת ישראל. אנא, אל תוותרו למרות שהיום יש צו גיוס, אבל תרגישו את עצמכם כפועלים למען המשך התנועה הציונית והמשך הקמת מדינת ישראל. מסר ראוי להגשמה. אמן ואמן. אני לסיום באופן אופטימי, תגיד מר גשרי, מה עושה לך טוב היום? מה אולי קצת משמח אותך? קודם כל, ימי, כל שנה הכנס השנתי של ארגון ההגנה, שבו אנחנו מזמינים תלמידים מבתי הספר התיכון, וכשהם מופיעים במאותיהם, כן, בכיכר רבין בתל אביב, בקיום הטקס שלנו, וכל פעם מפקד יחידת, מפקד חיל בצה"ל משתף איתי פעולה, כי הם כולם מכירים בשורשים של צבא הגנה לישראל, הם כולם מכירים שאילולי אנחנו, ארגון ההגנה, אני אוסיף היום גם האצ"ל והלח"י, כפי שאמר בן גוריון, אילולי ההגנה לא הייתה קמה מדינת ישראל. אז אני שמח כמובן גם בשירי המשפחה שלי והנינות שלי והנינים. מר גשרי, אני רוצה להודות לך על הרעיון המעניין שאתה הענקת לנו. אני רוצה לאחל לך שתשתתף שנים רבות בטקס שאתם עורכים בכיכר רבין, ושתהיה נוכח בבריאות טובה ובשמחה. תודה רבה. ושוב פעם, תודה רבה. תודה רוב רבה. נחת מהמשפחה שלך. תודה רבה רבה לכם. כל טוב. כל לכם. טוב. תודה רבה מר גשרי. תודה רבה. לא, הייתי רוצה לומר, זה פה כתבתי. אם אתה רוצה לומר, תאמר עכשיו. אירוע תודה והוקרה לוותיקי מכון איילון. אתה רוצה לומר משהו על התמונה הזאת? תמונה הזאת, אתם תראו, אירוע תודה שמכון איילון היום, המוזיאון הכין לנו בדצמבר, בספטמבר 14.
אני יושב במרכז ולידי שלמה הלל, שהיה שר משטרה ויושב ראש הכנסת לשעבר. הוא היה מזכיר הקיבוץ של איילון. זהו האקדח והתנ"ך שעליו נשבענו, ונשבענו אמונים לארגון ההגנה, כשנכנסנו, שמנו יד אחת על האקדח ויד אחת, יד שנייה על התנ"ך. זאת תמונה של אנשי הגדנה בקורס הממקפים בשפיה. אני נמצא במרכז התמונה, ואנחנו היינו בקורס הממקפים. זוהי תמונה שלי מבית ספר תחכימוני בכיתה א', שלימים עבר להיות בית ספר בילו. כפי שאתם רואים, חלק מהתלמידים בחזית גם יחפים, כי זה מה שהיה לנו, והסתפקנו בצנע כמו שכל ההנהגה שלנו. איפה? אוקיי. זו תמונה של רעייתי ברכה שתחיה, שאיתה התחתנתי, שהיא הייתה בת 18 ואני הייתי בן 21. זו תמונתו של בני דורון, שנפטר לפני 8 שנים בגיל 58 מדום לב. בשירותו הצבאי הוא היה בקר בחיל האוויר ועזר בהפלת מטוסים מצריים במלחמת יום הכיפורים. אוקיי. זאת תמונה של החנות, המחלבה יותר נכון שלנו, שאבי קנה בביירות. מימין אבי, משמאל התמונה אמי, שלושת האחים ואני הקטן, הזעתות בצד שמאל. זו תמונה אותנטית של אנדרטה בתל אביב בשכונת התקווה מקו הכלבים. קו הכלבים היה בשכונת התקווה וההגנה השתמשה בכלבים שהם נפחו ברגע שהפורעים הערבים הגיעו. זו תמונה אותנטית מהמתופף מונו החצוצרן מונו והמתופף שוהם. כל בוקר בקורס המנקפים בשפיה היה לנו מסדר הנפת הדגל. זו תמונה שלי עם קצין צנחנים ראשי באחד הכנסים שעשינו בסימן של חיל הצנחנים, אחד הכנסים של ההגנה בכ"ט בנובמבר, עם קצין צנחנים ראשי. זו תמונה של סבי וסבתי, שאבי עליו השלום השאיר אותם בבילורוסיה ב-1908, באמצע נמצאת דודתי, הבת שלהם, אחות אבי. הם נספו על ידי הגרמנים במלחמת העולם השנייה. הם לא ראו אותי ואני לא ראיתי אותם.